שלום, שלום, שלום לכם, יום חמישי בשבוע, היום הכי כיפי בשבוע. למה הוא כיף? קודם כל מסיימים שבוע, בהצלחה, בשקט, בנחת, מתוך המון המון דברים שלמדנו כאן כל השבוע, לקראת עוד שבוע. מזכיר לכם שבעוד שבוע, היום בערב, ממש עוד כמה, עוד שעה, שעתיים, אבל בעוד שבוע, אנחנו כבר עם בדיקת חמץ, יומיים לפני ליל הסדר, כי ליל הסדר קורה במוצאי שבת, נדבר על כל הדברים האלה בהמשך השבוע הבא. אבל היום אנחנו רוצים לדבר איתכם, דווקא היום בתוכנית הזאת, להתמקד קצת באולי הדבר הכי חשוב בליל הסדר, הקערה. קערת ליל הסדר עם הסימנים, כולכם מכירים את זה, כל מיני סימנים שיש, נדבר על כך. אבל לפני הכל רצינו רק לומר לכם קודם כל, שלום ומה שלומכם, וטוב שאתם כל יום איתנו פה מ-5. עד 6. אם חברים שלכם שואלים אתכם, או יש לכם חברים שראו אותנו פעם מ-2 עד 4 אחרי צהריים, צפרו להם שבעונה הזאת, שאין סגר, כולכם בבית ספר, שבוע בא קצת חופש, אני יודע, יש חופש, אין חופש. מה, ששלום, קודם כל ישי, אתה לא אמרת לי שלום? אה, שמריהו, שלום. או, באמת תודה רבה. סליחה. אני הכנתי קערה כל כך יפה. בשביל התוכנית. לא, אבל שמריהו, זה עוד שבוע ויומיים. כן, אבל צריך להתכונן, לדעת מה יש בקערה. אתה לא יודע מה יש בקערה? צריך קרפה, צריך חסה, צריך משחקים לילדים. קודם כל, שמריהו, שלום, שלומך. בסדר, אני בסדר. איך אתה מתכונן לשבת? אתמול בערב, כל היום אני מנקה. עכשיו, אני מסיים לנקות. אמא אומרת, לא צריך לנקות עוד, אבל זה נקות עוד, וזה קצת קשה לי. ישי, אני לא באתי לפקוט עכשיו. אני באתי ללמוד, ללמוד. אבל כשאתה עובד בבית ועוזר לאמא, אתה מקיים שתי מצוות מהתורה, דאורייתא. אחד, כיבוד הורים, נכון? זה נכון, נכון. שני, זה להתכונן לפסח, שפסח הוא מדאורייתא, שבא לי יראה ובא לי מצא כמו שהרב לוי אמר לנו אתמול, בא לי יראה ובא לי יראה חמץ. אז אתה עוסק בשתי מצוות מהתורה, שהשם ציווה ישירות. אתה יודע איזה זכות זאת? אתה יודע מה אני מצאתי? אתה לא ממה, אמרה לי כל הכבוד לך. אני מצאתי מאחורי הספה פיתה. אני מצאתי פיתה, חצי פיתה. אני יכול לשאול אותך שמריהו משהו שאלה? ואמא שמחה מאוד, וגם זה עשה לי טוב שאני מצאתי לבקר. שמריהו. מה? מה ישי? איך זה שחצי פיתה הגיע לך למאחורי המיטה שלך? זה אח שלי הקטנצ'יק. יאללה, כל התאום. טוב, בסדר, זה אני אכלתי מה לא אתה, אני הלכתי לאכול על הספה. אם אני אוכל על הספה, אוי ובואי, אם אמרתי לא, לא. לא, זה גם ביזוי אוכל, צריכים להיזהר עם אוכל. אם זה נופל ולא שמים לב, משהו אחר, צריכים להיזהר, אוכל זה עם כיבוד אוכל, בייחוד לחם. יופי, אבל מצאת? הקערה אני רוצה... אבל מצאת? מצאתי סוף סוף. והצלת את הבית מעבירה דאורייתא. נכון, נכון, אבל למרות שאחרי זה... נראה את הקערה, נו. אז אני הבאתי לכם היום, אני רוצה להראות לכם היום... איזה יופי. הבאתי לכם קערה לליל הסדר. תראה מה צריך להיות בקערה, תראה. קודם כל, משחקים לילדים צריך להיות, שלא יהיה להם משעמם בלסבל, שהם הרבה ישחקו. אחרי זה הם לא ישמעו את העגלה, אגדיים לנביא משחקים. נכון, אוקיי. יופי, מה יש לנו פה עוד? ביצה צריך, ביצה, משחקים, קרפס. זה, תגיד לי, אתה, הבאתי כדור טניס גם. תעצור שנייה, תעצור שנייה. כי זה גם חשוב להביא. תעצור שנייה. זה חרוסת. שנייה, שנייה, תעצור. אוי, נפל לי, זה קערה יפה. היא גם שקופה, תראו כמה משחקים, הפתעות לילדים. יש פה כלבלבי קטן. כן, כן, הכל טוב יפה. אבל אתה, כדרכך, עושה פה קצת בלגן. למה? רגע, סליחה. שים כאן, שים כאן. תניח שנייה. תניח שנייה. נישה, למה אתה אומר ככה לקערה? תראה איזה קערה מסודרת, אני עשיתי. אני אסביר. אתה צודק שליל הסדר צריך קצת משחקים לילדים שעניינו אותם, שלא ירדנו. נכון, זה ניק לבלבי. וצריך גם איזה אוטו קטן שיעניין את הילדים שלא ירדנו. הכל טוב. אבל את כל הדברים האלה שמת במרוכז בתוך קערה. אנחנו לא מדברים על קערה כזאת. אני ידעתי קערה. יש צלחת גדולה שנקראת קערה, וכל מקום בנחת, בנפרד, שמים את הדברים, את הקרפס, את הזרוע, את המצה באמצע או משהו. עכשיו, אתה לא יכול באיפה שיש את האוכל והסימנים, לשים כדור של טניס או לשים את כל הדברים. אתה בעצם הרבבת הכל. לא, אני יודע, אישי, מה, אתה חושב שאני לא יודע? אני הבאתי קערה. אני בטח שאני... עכשיו אני רואה קערה. תסתכלו איזה קערה יפה. אז הנה, למשל. לא, הנה, שמים את זה פה. רגע, לא, לא, לא. אישי, תביא לי, אני יודע מה אני עושה. לא, לא, לא. אישי, אני יודע, תראה. אתה שם את הכל, אתה שם ככה את הכל. בתוך הקערה. עכשיו, אני רוצה שיצלמו את זה. מה זה שייך? מה זה שייך לסדר האריה הזה? תסביר. אבל תסתכל, ישי. הדוב הזה. תסתכל, ישי. מה הוא שייך לסדר? הנה, זה החרוסת. אתה רוצה לטעון? כן, אבל לא ככה. מה זה שייך לסדר? לסדר זה גם של ילדים, זה לא רק של מבוגרים. וצריך שיהיה גם מצות, צריך שיהיה גם חרוס. הכל אתה צודק. ישי, אני לא מבין מה אתה רוצה. אני אסביר. לא, אתה עשית מצוין. אני אמוק. עשית מצוין, אסביר לך משהו. יש קערה? כן. אוקיי, שנייה, תן לי. אל תיגע. אוקיי, אל תיגע. בסדר. תן לי להחזיר את הכל לכאן.
אוקיי, תחזיר את הכל לכאן. כן, כן. מה כתוב פה? אתה יודע לקרוא כבר. מה כתוב פה? כאן, מה כתוב? חזרת. מה כתוב כאן? כרפס. כאן. מרור. כאן. זרוע. כאן. חרוסת. כאן. ביתה. איפה כתוב כדור טניס? איפה כתוב כדור טניס? לא כתוב. איפה כתוב משחק לילדים? מה, זה לא בתוך הקערה? אני אסביר לך. ועל זה אנחנו נדבר היום. יש קערת סדר, בקערה הזאת שמים רק את הדברים שצריכים לשים בה. עוד מעט נלמד, אוקיי. עוד מעט נראה, אוקיי. ואת כל הדברים האחרים עדיף שיהיו בבית, כן, לעניין את הילדים, אבל בצד, לא בקערה, בקערה יש רק את הסימנים של פסח, וזה 1, 2, 3, 4, 5, 6, שנייה, 6 סימנים אוקיי. והמצה. אבל רגע, רגע, אנחנו עוברים רגע לשיר, וכל התוכנית הזאת אנחנו נדבר על הקערה, מה שמים בה, ובעיקר, שמריהו, מה לא שמים בה. שיר וחוזרים.
כל דודי ער פתחי לי איזה שיר כל כך מקסים וכל כך יפה, במיוחד לימי ניסן, חודש הגאולה, חודש ההתקרבות, חודש שבו הקדוש ברוך הוא בעצם הוציא אותנו מבית עבדים והפך אותנו לעם, לעם היהודי. אז אתה יודע מה אני החלטתי בהפסקה של השיר? כן. אמרתי, רגע, שמעיה, אני רואה שאתה טיפה מבולבל. שאתה זוכר קערה, והאמת, האמת, הדבר הכי הגיוני זה מה שאתה עשית, הבאת קערה, שמת את כל סימני הסדר, את כל מה שאנחנו צריכים בליל הסדר, לילדים, לכולם, את כל הדברים הבאת, אתה צודק. אבל יש סדר בדברים האלה, ואתה יודע מה אמרתי, רגע, מי יכול לערוך לנו סדר? מי יכול לערוך לנו סדר? אמרתי, רגע, רגע, סדר, הסימנים של כל הקערה, הם דברי מאכל. נכון. נכון, כפס, חזרת, מרור, צלי, ביצה, כל הדברים. אז אמרתי, נדבר עם איזה שף, ואז נזכרתי שיש לנו חבר מאוד טוב, שמגיע פה מדי פעם ביום חמישי לפני שבת, איך קוראים לו? תראו אותו? אני לא זוכר, לא... חיים, אוי, חיים. עוד מה, זה השף שהוא עשה לנו פעם שלו את הבשר הזה. חיים, בלוך. הוא פה? והוא גם יעשה את זה בסטייל. אז אמרתי, רגע, נקרא לחיים. מה, אני לא עושה בסטייל? אתה בדי שאתה עושה בסטייל. זה סטייל אחר. אתה אבל סטייל של ילדים, והוא סטייל של מבוגרים. בסדר, אני גם אעשה פעם אחת בסטייל. אז ביקשתי את חיים. חיים, האם הגעת לעוד לנו את קראת ליל הסדר? וואו, הגעתי. חיים, בוא. חיים, בוא נלך. חיים, מה הבאת לנו היום? כי אתה היום נותן לנו ככה קצת סקירה על הקערה של הסדר. אני אזיז פה קצת את הדברים. שירות, הנה, וואי. תסתכל, זה מסודר. כאן, הנה, יפה. תסתכל איך נראית עכשיו הקערה. שמע, תסביר לנו, שף, מה כל הסימנים שאתה מראה לנו. דבר ראשון, זרוע. זרוע. למה זרוע? ביד חזקה, בזרוע נטויה. נגמר הסיפור. עכשיו, מה הקשר ביצה? לא מדויק, לא מדויק. זה יפה מה שאמרת. הרעיון הוא יפה, אבל זה. עכשיו, למה ביצה? בביצה אחת. מה זה, תשע באב עכשיו? לא. אז עוד מעט הרב לוי יבוא, ויסבירנו על כל סימני הסדר. אבל אתה תראה לנו מה שרציתי להראות לשמריהו, שלא את כל הדברים של ליל הסדר שמים פה, רק את הסימנים. אז תעבור איתנו רגע לסימנים, תראה לנו. יש לנו כאן חזרת. חזרת. שזה דבר מאוד מאוד חריף. קדימה. אוקיי. יש לנו ביצה, יש לנו גם כמה דעות, אפרופו, לתוך הקרפס. קרפס, זה או הירק. זה תפוח אדמה שטובלים אותו במים. איזה חמוד קטן כזה, תראה. ואו סלרי. נכון. עכשיו, okay. מרור שזה חסה, אבל החסה המקראית הרבה יותר מרה ממה לא... שאנחנו מכירים. זה לא מר. זה הזרוע. זה הזרוע. עכשיו, זה לדעת חב"ד. חב"ד משתמשים בגרון. בגורגלה אומרים ביידיש. כן. בגרון. יש כאלה שמשתמשים באיזה פולקה. נדבר על זה עם הרב לוי. חרוסת זה קצת להמתיק. ממה עשית את החרוסת הזאת? החרוסת היא מתמרים, יין אדום מתוק. וואו. אגוזים. וואו. זה תערובת מדהימה, תענוג. אחר כך אנחנו נגיע למה אפשר לעשות עם הדבר הזה. אז קודם כל יש לנו שולחן הסדר, את קערת הסדר, שנראית פה עכשיו מאוד יפה, באמצע כמובן המצאה. המשחקים לא? אבל לשים, לא, לא. בלי המשחקים. משחקים לא, מסביב, אתה רוצה לשים שיהיה לילדים מעניין? כן, כן, אני רוצה. אבל בקערה צריכים להיות הדברים של הקערה. השאלה, מה אתה רוצה שיהיה לילדים מעניין? אני? כן. זו שאלה טובה, כי גם אוכל ילדים אוהבים, וגם משחקים ילדים אוהבים. אולי... עכשיו רגע, אבל חיים, אני אגיד משהו, רב חיים, קודם כל רב חיים, אני... רב חיים. אז אני מתקרת הסדר, זה נורא יפה, אני אשים את זה רגע בצד, זה נורא יפה, אבל לא יעזור לך, חיים. אם אתה נמצא כאן איתנו, כן? אתה צריך להיות לנו איזה משהו קטן נחמד ליל הסדר. עכשיו ככה, אני אסביר לכם משהו. אנחנו, בגלל שליל הסדר, כל העניין של המצות, הכל זה מזריזות, הכל נעשה במהירות. אז אישה, אתה יודע, אנחנו, הפעם גם אנחנו נלך על אותו קונספט. איזה יופי. של המהירות. אז הפעם הבאתי כבר קערת ליל הסדר ברובה מבושלת. עם בקר, צלי בקר. הכל מבושל. הכל כבר מבושל. עם תפוח אדמה. כן, ראים. עם חזרת בפנים. לעשות את זה, זה מדהים. דבר ראשון, אישה איתם את זה. הוא לא אוכל בשר או שהוא אוכל? לא, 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 רק שהוא... הוא אומר, הוא יעשה קערה כולה מבושלת. לא, כל הקערה מתפשילה. לא, שאלה מה אני מדבר אליו, הוא מדבר אליך. לא, אתה לא אוכל, אתה זוכר, פעם שבה הוא לא אוכל. נכון. בסדר, אבל אוקיי. אז רגע, אתה עושה לנו תבשיל שנמצאים בתוכו כמעט כל המרכיבים של קערה. כמעט רוב המרכיבים שיש קערה. איזה מגניב. זה מדהים, כי זה גם יש לנו מתוק, גם חריף. הכל יש שם את כל גם בשר של הזוהר. גם יין של ארבע כוסות. גם היין של ארבע כוסות. וואי, איזה תבשיל מגניב. זה מה זה התבשיל הזה? טוב, ככה, מכיוון שאנחנו אמרנו שאנחנו באים מפה זריז. נכון. אז כבר הכנו אותו מקודם. אז אנחנו ניקח אותו מפה. רגע, בוא ניקח לך לאמצע. תסביר לנו מה זה התבשיל הזה. יופי. זה גדרת בשר, זה צלי בקר. צלי בקר, אז כבר יש לנו פה את הצלי, אוקיי. אנחנו, אם אנחנו... זה הזוהר, זה הזוהר. עכשיו, זה המרקם היפה פה, זה רוטב יין מצומצם.
מה זה, מה זה, מה זה? רוטב יין מצומצם. זה אומר שמבשלים אותו עם סילן, שזה, יש לנו את המרכיב הזה בתוך ה... חרוסת. חרוסת. איזה יופי. יפה. ומצמצמים אותו עד שהוא מתגבש. איך עושים את הצמצום? אש נמוכה, ולתת לו לאט לאט, עד שהסוכרים מתחברים, וזה נהיה זה ככה. אז יש לנו פה, אפשר לראות כאן קוביות, זה בשר מספר 5. תראה לה, מצלמה, רואים, רואים, כן? לא, אני רואה, תחזיק ביד, כן. יופי, יש שם את הקוביות של החזרת. זה טוויסט כזה חריף, ויש לנו גם קוביות פה של סלרי, אבל השורש. שזה מה זה בקרה? שזה הקרפס. הקרפס, הקרפס. כן, יופי, וזה מדהים. עכשיו, תפוח אדמה כמובן יש. הנה, עכשיו רואים אותך יפה. אתה מעמיד את היד, הנה הקטנים. מעולה, בדיוק. תתה טיפה. הנה, בדיוק. יפה. בעצם כל קערת הסדר... רוב קערת הסדר, אין לנו פה ביצה. כן, כן, אבל זה נורא יפה שזה משקף. הרעיון שמה שבאמת יכול להיכנס לתוך תפשיל, בואו ניקח את הקערה גם לארוחה. וואו, איזה רעיון. בצורה אחרת... זה מנה יפה, יפה לי לסדר. עכשיו, אישה, אין כמו, אנחנו תמיד אנחנו... זה דיברנו עליו, יפה. אבל אנחנו רק כמו, שמע, יש פה צלמים. כן. ואיך משפחה גדולה באים... ואיך קשור דג לליל הסדר, הרי זה קשור לראש שנה בכלל, לכל הדברים. הבאנו לוקוס. שהמקור שלו ממצרים. באמת? אמיתי, רוב הדגים, כמעט הטריים שאנחנו פוגשים בארץ, כמעט לא מגיעים מארץ, למעט אם אתה הולך לשוק ו... דג. רגע, זה אכיל? זה אכיל בטח. אוקיי. אז יש לנו לוקוס שמגיע ממצרים, יבוא שמגיע לארץ, בייבי לוקוס, אבל מה הקשר שלו לסדר? אמרתי, שי, בוא נחבר את זה, קריאת ים סוף, עברו בים. איזה יופי. אז יאללה, מחבר את האוכל, כל הסיפור של ליל הסדר זה באוכל. נרכיב אותו באוכל. אגב, כל המיוחדות בליל הסדר זה שילדים ישאלו, למה? אז אתה אומר להם ומסביר להם. מה זה התבשיל הזה? אתה מסביר. נכון. זה בגלל זה, כן, נכון. אז מה שעשינו פה, אנחנו כמובן, אנחנו חייבים לעשות משהו במקום. תגיד, מה, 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 מה ציפית את ה... אז מה שעשיתי כאן, אני אוהב לקחת כמו מיקס של שימיצ'ורי, קוראים לזה, אפילו אפשר פסטו, יש בו עזבי טיבול, פלפלים, שום, שום נראה לי לא נוהגים לאכול בסדר, או שאני טועה, יש כל מיני ככה, כל מיני מנהגים, תלוי. לא משנה, אפשר לעשות פה, אפשר כאן... יפעל על פי דעת רבניו, אישה. אפשר את הרובד הזה שבא לכם, זה מעולה, זה יושב עם שמן זית ולימון. ורק על הפלנצ'ה. ורק על הפלנצ'ה, כי זה כיף, אתה יודע, זה טרי, זה סגירה, זה הדבר הכי מדהים. יש פה קצת, אתה יודע, ירק, שלא נשאר ככה, לא נגיד את זה שזה לא יפה. זה לקחת טיפה פנימה, שיראו, הנה, הפלנצ'ה שלנו בפנים. הנה, נכנסנו את הפנימה. עוד כמה רגעים אנחנו נשמע את הבצפוצים שאנחנו אוהבים לשמוע. וזהו, אתה רק שם את זה על האש. עכשיו, אני שם את זה על האש. עכשיו, באמת, הגעתי במטרה... בקונספט להראות כמה אפשר לעשות זה מהר, לא להתעסק, ליל הסדר זה לילה ארוך, מורכב, יש מלא הכנות, קניות לפני החג, כל הדברים האלה. כן. בואו, אז חבר'ה, תקצרו. אז בואו ניתן לילדים שעכשיו רואים אותנו איזה מתכון קטן, כי את הדג אפשר לקנות הרי בכל מקום. את הדג אתה קונה בכל מצב. את הדג אפשר לקנות בכל מקום. מה אתה מציע לצפות את הדג? תראו לנו מלמעלה איך הוא נראה דג יפה כזה. פשוט רק לשים אותו על האש וזהו. אז מה שעשינו פה, לקחנו פטרוזיליה וכוסברה. פטרוזיליה, כוסברה. כוסברה, שום קטוש. שום קטוש. שמן זית, מלח פלפל. שמן זית, מלח פלפל. קצת פלפלים, רואים פה את האדום, עם המצלמה, צריכה לראות. כן. מערבבים את זה ביחד, משרים אותו לילה. לילה שלם? כן, להוציא את הדג, גם סופג וגם להוציא טעמים של דג. לפעמים אנחנו לא אוהבים את הכי טעם החזק של הדג, זה טענו. באמת אין לו פורח של דג, פורח של אוכל ככה. יופי. ועל הפלנצ'ה, סגירה, כל צד. הדג הזה כמה זמן בערך? 5-7 דקות, אנחנו אפילו פה, אנחנו עושים את זה במקום, בלי הרבה... מה זה פה הדג הזה? אספרגוס. זה אספרגוס. לא, זה לא דג. אספרגוס. זה נראה כמו דג נחש. נכון, זה נראה לך... אבל הוא לא דג, זה אספרגוס. דג נחש זה לא כשר. דג נחש זה לא כשר, אבל זה אספרגוס. ירק מאוד עדין, הוא לא צריך יותר מצליה קטנה. ומה, יש לו טעם אחר? יש לו דקורציה, אמרנו, אנחנו גם... כיוון שהסמת את המנה הזאת, אני יכול לשים פה את הבשרים? בטח, איזה שאלה. אני רוצה שתסביר רגע לילדים מה בעצם שמנו פה, ושנדע בעצם את העניין... לא, זה הרבה, זה הרבה. טיפה, טיפה עם זה. אני רוצה עם עוד תפוח אדמה אחד, אם נמצא עוד אחד. אתה רוצה עוד אחד? אז תסביר לנו מה יש פה. יש פה בשר, אם זה בשר. יש פה ילד שביקש עוד תפוח אדמה, אנחנו ניתן לו. כן. תודה רבה. תברך. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי האדמה. יופי. עכשיו, כל המיוחדות פה, במנה הזאת שהיא כמובן קשורה לפסח ולכל העניינים, היא כזאת. אני רואה פה בשר, נכון? אתה רואה בשר, אוכלים צלי בקר, רק שלא אוכלים אותו עם עצם. כן. אוקיי. אוקיי. יש לנו פה יין של 4 כוסות. אדוני, אני מוכלם שהכל נהיה בדבר. אמן.
אני רוצה להגיד לך, לא אוכלים אותם כוסות. באמת, זה מתוק כמו דבש, כאילו ממש. שכחתי שהיינו עבדים במצרים בכלל. לא, יש פה סילן, החרוסת. שמו פה את רוב הקערה בפנים, הסילן הוא מאוד מתוק. אם אני אשים פה חסה, לא ישר מנה כלום. לא ישר מנה כלום, היא תהיה גם שחורה. זה לא מתאים. אבל יש פה, אמרנו, סלרי. ויש לנו פה... קטן, קצת, קצת. אתה צריך איתם לפי דעתי את החרין, את החזרת. הנה, זה החזרת. יש לך פה את החזרת לפי דעתי. זה חריף החזרת, נכון? כשהוא מתבשל, הוא יורד לו החריפות במעט. מאוד מותאים. נהדר. ובעצם, אם אני יכולה להביא לשולחן את המנה הזאת ולהסיר, חבר'ה, תראו, כל קערת הסדר, או חלק מקערת הסדר, נמצאים בתוך האוכל שלכם. הנה, התפוח אדמה, הנה הצלי, הנה החרוסת, הנה המרור, מה יש לנו קצת? יש לנו פה את המרור של הסלרי. נכון, סלרי. זה סוג של... לא, סלרי זה קרפס. לא. קרפס, נכון, אבל נכון. מרור, מה ניקח מרור מפה באמת? האגוזי מלך שיש פה בפנים, אתה יודע, האגוזי מלך כי יש בו בחרוסת, יש בהם מרירות. נכון. ניקח משם את זה קצת. הרי לא באמת החסה שאנחנו אוכלים, זה המרור שהם אכלו. נכון. מאוד היינו מאוד יפה. אגב, את הטעם המיוחד של הרוטב עושה פה הסילן? הסילן הוא מחזק את הטעם, וכמובן היין, אנחנו משתמשים ביין. אם אתה לא מרגיש את הטעם באמת כל כך חזק, למה? מרגיש, מאוד טעים. לא, אתה, לפעמים אתה תרגיש לו אש נמוכה בבית, אוקיי. לחסות את זה טוב אוקיי. ולתת לו בנחת. כמובן לפני שאוכלים. החג. לפני החג. לפני החג. בחג יש גם כל מיני עניינים שמותר לבשל משהו. לא, אי אפשר לעשות גם את זה על הפלטה. נכון. על הפלטה, שיהיה סגור טוב כמו צ'ון. כן. תענוג. ממש נחמד. מישה, אתה עכשיו כמעט אחד שלם, זה עוד סופסה. אה, תדאג, גם אתה, גם לך, גם לך אנחנו נשים. תדאג, תשים. אהבת את התפוח אדמה? כן. אבל אפשר בשר גם אפילו אחד? אתם זוכרים שבתחילת ליל הסדר, יש לנו איזה נטילת ידיים, שמותר לדבר אחריה, ואנחנו בעצם, זה המאכל הראשון שאנחנו תורמים בליל הסדר, זה... זה הטבילה. בדיוק. למה? תפוח אדמה בתוך מי מלח. למה אבל מברכים? מה הסיבה? הסיבה ככה, כי... שבאותו שנייה שהוא מגיע לפרי או ירק ומקבל מים, הוא מקבל טומאה. הוא יכול לקבל טומאה. ולכן אנחנו מישן. ואז אנחנו נוטלים ידיים. זה כל העניין של נטילה, אבל הנטילה עצמה גם, לפי דעתי, מסמנת פה מים, כל ה... א', נכון, הכל מסמל לנו משהו שמגיע מים סוף, מקריאת הים וכו'. יש גם את שביעי של פסח שמדבר לגמרי, אבל אנחנו נשאל את כל העניינים האלה... אולי כבר נאכל כבר... נו, תאכל? אתה יודע, ליל הסדר הזה, כל הזמן רוצים להגיע לאוכל. אתם מדברים להגדה, וזה... גם צריך לדעת מה אתה קצת לברוך אתה, אדוני, למלך העולם. שהכל. שהכל נהיה בדברו. אמן. תגיד, איך נראה אצלך ליל הסדר, חיים? אני אגיד לך את האמת. יש מטעמים גדולים? אצלי ליל הסדר בשנים האחרונות, עד הקורונה, היינו בבתי מלון. ושם, אני לא זוכר כמעט את ליל הסדר שהיה איזה... איך הוא מזה? שיא העבודה שלך, נכון? שיא העבודה, בדיוק. אבל אתה יודע מה, אשתי תמיד אמרה, חיים, אנחנו צריכים את השעה, היינו בשעה 11, עוד לפני חצות להספיק את הכל, מריצים את כל ההגדה, עושים ליל הסדר מושלם. עם הסעודה, אחרי שהלקוחות כבר קיבלו את המנות, אחרי הסרוויס, ואז אנחנו יושבים. זה החירות שלנו, זה הליל הסדר שלנו. אבל בשנים האחרונות... השנה הזאת אנחנו הולכים באמת לשבת בליל הסדר. עוד אני צריך לשחזר דברים מבית אבא, כי זה כבר שנים. תביא לי את הדפים שלי משם. אני רוצה רגע להקריא לחיים, לשמח אותו, איזה קבלות הילדים שלנו מקבלים בעוד הדגים של חיים על הפלנצ'ה מסתדרים. בבקשה, תראה. שלום לכם כמו גדולים. שלום לשמריהו ולאישי. אנחנו משפחתכם מתחייבים לגמור את כל ספר תהילים. הכתובת שלנו היא באשדוד, יש פה את הכתובת ואת הטלפון. ספר תהילים מיד נשלח אליכם, ואתם גם נכנסים להגרלה שתהיה בעזרת השם היום, היום על ספר תהילים גדול. שלום, שמי מוריה. אני מקבלת על עצמי בלי נדר לסיים את כל ספר התהילים. אני גר בירושלים, יש פה את הכתובת, נהדר. שלום, שלום לכמו גדולים, שלום לשמריהו, תראה, זה הגיע עכשיו, זה כבר... שלום גם לך עם השף. שלום גם לך עם השף. תראה, זה יופי. שלום גם לך עם השף. כן. הוא מצליח לקרוא את הכתב. איפה, אני יודע, זה טף. נכון. אנחנו משפחת... קריאת שמע? לא, אנחנו משפחת פרקש, מתחייבים לגמור את כל ספר התהילים, מקווים שתשלחו לנו ספר תהילים ורוצים להיכנס להגרלה על ספר תהילים מהודר מאור. איזה יופי. רגע, שכחת, הרב לוי, הוא מקבל על עצמו להגיד קריאת שמע בלילה.
ואחרי זה הוא יקבל, הוא יקבל אחר כך את מה ש... נכון, נכון. שלום, שמי דוד, אני מקבל עצמי לקרוא כל אלה, קריאת שמע על המיטה. אז הרב לוי, שעוד מעט יבוא, הוא יביא לו. לך ספרון מיוחד ומעודר וצבעוני של קריאת שמע. בלי הגרלה, בלי הגרלה. כן, חיים. וואו, מאמן. תשמע, אתה, בראי שאתה עסוק בבשר, את האמת שהיינו צריכים לדאוג פה למשהו לשתות בשביל הדג, או שאחרי תוכנית, יין או איזה משהו, כי אי אפשר אחרי בשר לאכול דג בלי... נכון, לשתוק את הפקח עם מים. תמיד לשים לב, אנחנו תמיד משתדלים בארוחות. קודם הדג ואחרי זה. אבל גם באמצע, או לתת מרק, או ששותים, עד שמגיע הבשר, אנשים בכל מצב ישתו. אני לא יודע איפה המנהג הזה באמת הגיע, שקודם דג, אחר כך בשר. נכון, למרות שבזמירות כתוב בשר ודגים. כן. אבל אני חושב שדג הוא יותר קליל ויותר מתעכל במהירות. נכון. וגם שומר מקום לאור. זה המנה העיקרית. זה שדג יתקע על הבשר שנכנס, זה פחות. זה בדיוק. תגיד, עוד שאלה אחת קטנה. הקערה שלך בתור שף, כן, כי זה השאלה פה איזה, איזה, פתאום איזה... לא, לא, אנחנו רק בוצים פה שלא יצפצף לנו פה איזה משהו, אבל בסדר. לא, שלא יצפצף לנו פתאום איזה שפריט של משהו נלצפות. לא, שפריט. תגיד, קערת הסדר שלך נראית אחרת או נראית כמו של כולם כי היא מסורתית, ואתה שומר עליו אוכל דיוק שלה? אני אראה לך, היה לי פעם, אחד מהתוכניות שהתראיינתי בהן, הם ביקשו ממני סימנים לראש שנה. שומע? מה היה? הם ביקשו סימנים לראש שנה, אז... הבאתי קונספט אחר לסימנים, אבל תמיד לשמור על המסורתיות. זה חשוב. לרעיונות שאפשר להכניס תמיד את, נגיד, את תפוח אדמה, לעשות קיש תפוח אדמה, הבנת? לעשות, אבל עדיין תפוח אדמה זה תפוח אדמה, והסימן נשאר אותו סימן, הוא לא הולך לשום מקום. ככה זה דורי דורות, וזה המיוחד בעם היהודי ששומר את המסורת שלו. וגם בקערה, בסימנים הכי פשוטים שאנחנו חושבים שאין להם משמעות, המשמעות היא גדולה מאוד. תגיד, חי, עוד שאלה אחת קטנה, אתה יודע לעשות כל מיני דברים יצירתיים, כמו דג מאוד מיוחד שמזכיר לנו את הנילוס, או בשר, קערת בשר, קדרת בשר שמזכירה לנו את כל סימני הסדר, אבל מהו האוכל הקלאסי באמת של ליל הסדר? אני אגיד לך משהו, אחרי מה עם המרק הזה, עם הקרפה לך? אין קרפה לך, בליל הסדר. לא, לא קרפה לך, אבל עם הקני דלך. קני דלך. קני דלך, וגם יש כאלה שלא אוכלים קני דלך, כי זה שרויה, אז הם עושים את זה מחזה עוף כזה. כל אחד מהמנהגים שלו. יש היום כל מיני דברים, אבל בסוף יום אנשים, אתה יודע, מחכים לאכול. נכון. מחכים לאכול. אז בבתים המזרחיים, הספרדים, הקלאסיים, דבר ראשון, מורידים מלא סלטי ירק. ירק חיים. סלטים. זה נותן לו... תרקן את הפיתה לנגב. לא, אל תדאג, יש להם כל מיני דרכים שם גם לנגב, אבל היא מצאה עשירה וכדומה, אבל מה שהם עושים, להוריד את המתח. לשים לך מלא סלטים. קודם כל להרגיע את הבטן, כי בכל אופן היינו... האשכנזים יותר מביאים לך גפילטה פיש, איזה דג קר, לא... לא ליפול, כמו שאמרנו, דג הוא משהו יותר... תחנת ביניים יפה. תחנת ביניים, אחר כך תמיד, כמעט רובם מגישים מרק. מגישים מרק, ולמה? כי מרק זה תמיד דבר קל ונחמד. איך אתה יודע שהדג הזה מוכן? אתה רואה לפי הצבע? אתה רואה את הצבע שלו. אנחנו רואים פה את הצבע שהוא כאן לא מוכן, אתה כבר תוכל לראות פה בפנים. אתה רואה? תראו, אבל איזה יפה הצלחות של חיים, הנה. אנחנו נשים את הדג שבדקנו אותו לראות שהוא מוכן, אבל זה גם הרעיון יפה. עכשיו תבין מה הספרגוס עושה. תראה, מצא כזה קטן? לא, מצא קטן, כן. וזה גם מאוד מאוד קליל. לרחף, הנה, נראה לכאן. חשבתי שמרים מלמעלה, אבל הופה, הולך על זה, האיש ה... אבל יש לו מצלמה מלמעלה, תראו לו את המצלמה מלמעלה, איזה נראה יפה. זה מקסים. נראה יפה, הנה, הנה מנה, בבקשה, מנה שנייה, הנה, מוכנים, שתי צלחות מאוד יפות, בלי הרבה בלגן. עכשיו זה כל כך, בלי הרבה בלגן, בלי רטבים, בלי תוספות על הדג, כי אנחנו רוצים מקום לעוד. יש לנו עוד, יש לנו מרק, יש לנו אחר כך. כל משפחה אוהבים לשים בשר, עופות. תוספות שכל אחד, אתה יודע, כבר נהיה יצירתי בפסח, אין לו אורז, אז הוא משתמש בשקדים, תפוח אדמה, בעשר צורות, ירקות, כל מיני. מדהים, מדהים. זה מעניין, פסח. פייפה. פסח זה אחת שלך נראה לי. היום אתה נכנס להם לסופר, לא חסר כלום. נכון. פסטות, הגלוטנים, הגלוטנים. נכון. אלה שיש להם בעיה, כבר יצרו לנו חצי פסח עם כל מה שאנחנו רוצים, עם הפסטות, עם הכל. אבל אנחנו אוהבים את המצה. זה כמו המצה. הוא אוהב מצה, אבל עם שוקולד. עם שוקולד. למה אתה מגלה? אני רק אגיד תודה רבה לחיים. חיים, שיהיה לך חג שמח. חג השם ושמח. שבעזרת השם תחזור לעבודות שלך בקיץ הזה, ותוכל לנסוע לכל המקומות. כי נראה לנו שהכל כבר נפתח בעזרת השם, והכל יהיה בסדר. ועינקת את דפשנו, והמנה הזאת מדהימה, מדהימה. אם אתם על צופיה, אתם יכולים לקחת את התוכנית הזאת אחורה, לראות אותה אפילו מחר,
ולראות טוב טוב את כל הדברים והמרכיבים שחיים סיפר שהוא עושה את המנה הזאת, וזו מנה מיוחדת מאוד לליל הסדר, או סתם לימי הפסח. חיים, תודה רבה. אנחנו הפסקה לשיר וחוזרים עם הרב לוי. פסח קשה וסדר. ממש טעים. ממש טעים. איזה מנה. אני בעולמך, עלה נידף ברוח, על המחר אין הבטחה, רק האתמול בטוח. אוי הבטח נשאריך, שמע תפילה של זה העבד ההולך לו תמיד בדרכך. ואיך תמיד ביום אפור אתה שולח שמש ומנגב דמעותיי אשר זלגו מאמש. בורא עולם אתה ונות מלבדך, ליבי עכשיו יוצא אליך, רוצה לומר תודה. אני בעולמך, בסך הכל הורח, אחרי הכל שייך לך, אני זאת לא שוכח. בורא עולם אתה ונות מלבדך, ליבי עכשיו יוצא אליך, רוצה לומר תודה. איזה יופי של שיר, איזה יופי של שיר, אבא היקר, ואולי פסח הוא באמת אחד החגים שבו זעקנו לאבא, גם מהעבודה הקשה, גם אחרי זה על שפת ים סוף. בכל המקומות אנחנו תמיד זועקים לאבא, ואבא זה אבא, הוא מגיע ושולח עזרה ו-
ומוכל וסולח ועוזר. אנחנו כבר קצת מלאים מהסעודה הנהדרת שהשף חיים בלוך הכין אותנו איתה לליל הסדר, אבל הנושא שלנו היום, אתם זוכרים, זה קערת הסדר. וכדי שלא יהיה לכם טעויות כמו שמריהו המתוק, ששם בקערה את כל הדברים שהוא רוצה לשים לליל הסדר, שהם דברים נדרים, אבל לא צריכים בקערה, זימנו לכאן כמובן את רבה של התוכנית הרב לוי, שיסביר לנו ויעשה לנו סדר בדויק בצלחת ליל הסדר. שלום הרב לוי. שלום, שלום ישראל. תגיד הרב לוי, שאתה רואה את הקערה הזאת, וואי, הרב לוי הביא קערה אמיתית מכסף. זה כסף, אני חושב. וואו, זה לא סתם. זה מכובד, זאת קערה שאגב, בהידברות שופס, ניתן לרכוש אותה, כן, כן, מי שיזמין עוד היום, יום חמישי, או תחילת שבוע הבא. הנה, אתם רואים אצל הרב לוי ביד, קערת כסף יפהפייה, עם הסימונים והחריטות של כל דבר שצריך לשים בה. ועכשיו הרב לוי יעשה לנו קצת סדר. כן, אנחנו נסביר. אתם מעדיפים שהרב לוי יעמוד על השולחן למעלה, או כאן, זה בסדר? לא, בסדר, אנחנו... כאן, מצוין. 100%. אז אנחנו נסביר פשוט על הקערה הזאת. קודם כל, למה סימנים וקערה בכלל, הרב לוי? יפה. היות ויש עניין, בליל הסדר זה נקרא ליל הסדר, כי יש לנו סדר. סדר מסוים. כל דבר יש לו סדר בחיים, כן. גם אם אנחנו לא מבינים. עם ישראל במצרים לא הבין מה אנחנו צריכים להיות עבדים, 400 שנה, לעבוד קשה, מה קורה פה? פתאום 10 מכות, יציאת מצרים, מה קורה? הם גם לא הבינו שהם צריכים לצאת. כן, אבל יש. יש סדר בחיים, בסוף, שהקדוש ברוך הוא גאל אותם והגיעו להר סיני, גם כתוב שהיה להם קיצור פזם, הרי במקום 400 שנה היו רק 210. מה, במצרים, במצרים. כן, כן, כי השיעבוד, הקושי של השיעבוד קיצר את הזמן. רואים שבחיים לפעמים בן אדם עובר כל מיני מסלולים, הוא לא מבין, למה קשה לי עכשיו? למה לא מצליח? הוא למה המבחן הזה קשה? או המורה הזאת, המורה הזה, מרגיזים, איזה מבחנים. אבל יש סדר. אבל יש סדר, בסוף. רואים שהכל מסתדר, אז זה סדר. עכשיו, אז גם בקערה שלנו יש סדר מסוים, שזה למעשה סימנים של ליל הסדר, שאנחנו משתמשים עם חלקם הגדול, לפחות, במשך הליל הסדר. וכל עכשיו, דבר מסמל לנו. ודאי, ודאי, זה מסמל. וזה... עכשיו, כאן ילדים, בקערה... ילדים, זה החג היחיד שבו מותר לחפור. אתם יכולים לשאול כל מה שאתם רוצים, זה בעצם המהות של ליל הסדר. שאתם עכשיו, שאלו, למה, כמה, למה, פה, איפה, הנה זה בדיוק כן. שלה. עכשיו, כרגע, בקערה הזאת ישנם 6 פריטים, אבל צריכים להשלים אותם עם עוד 3 מצות. מצות לא הבאנו הפעם, אנחנו שבוע הבא נעשה תוכנית מיוחדת רק על המצות, על כל הסוגים. בכל אופן צריך 3 מצות. עכשיו, ברוב קערות ליל הסדר, אין מקום להניח את המצות, משום שצריך מצות שלמות. קודם ראיתי שמריהו הביא חתיכות. לא, צריכים 3 מצות שלמות, ואז אין איפה להניח אותם. אז או... שיש קערות שיש מתחת לקערה, כמו 3 מדפים שמניחים אותם, או שאת הקערה נניח על מגש יותר גדול, ואז בראש המגש מלמעלה, שם נניח 3 מצות. בכל אופן, אבל חשוב שיהיו גם מצות. כעת, בואו נתחיל לאט לאט להסביר. כן, אני רק אזיז טיפה, שנוכל לראות כל הזמן את המצה, את הקערה במצלמה היטב. הנה הקערה, כבוד הרב לוי, עכשיו אתה מתחיל להסביר לנו מה הקערה כן. ולמה. אז יפה. אז בוא נתחיל קודם כל, צריכים מצות, 3 מצות. 3 מצות, בסדר. מצות. בדרך כלל אנחנו בכל שבת וחג, אנחנו בוצעים על כמה מצות? 2. על 2. אז למה בליל הסדר 3? כי במהלך ליל הסדר ישנו קטע שנקרא יחץ, שאנחנו חוצים את המצאים שהעץ. הקטע שהילדים הכי אוהבים. אני מחכה רק שהוא יעשה את זה, אני חוטף לו את האפיקומן. בוודאי. חוצים את המצאים האמצעית לאפיקומן, ואז נשאר לנו 2 מצות וחצי. עכשיו, אם היה כמו כל שבת רק 2 מצות, אז היה נשאר לנו מצה וחצי. ואם מגיעים למוציא לחם מן הארץ, זה לא כראוי שאנחנו נחצה על 2, לכן צריכים 2 שלמות, לכן יש 3 מצות. זה אחד הסיבות. אבל בכל אופן, כתוב גם שצריך לכוון שזה כנגד אברהם, יצחק ויעקב, כנגד התנ״ך, תורה, נביאים טובים. אני מאמין שתהיה לנו תוכנית על מצות, הרב לוי, נכון? כן, אנחנו נעריך את זה. כן, אז זה העניין של המצות. עכשיו, בקערה עצמה, אנחנו יודעים שבפסח המקורי, שיהיה בעזרת השם במהרה בימינו, שיבנה בית המקדש, אז צריכים למעשה להקריב 2 קורבנות. קורבן חגיגה, שזה למעשה קורבן של החג, משון חג, חגיגה, שזה היה, היינו אוכלים את קורבן החגיגה, ולאחר מכן היינו אוכלים את קורבן פסח, שזה למעשה זכר... רק של החג שלנו. זכר לאותו קורבן שאנחנו המקורי, למה זה נקרא חג הפסח, שהשם פסח על הבתים שלנו, בזמן שאנחנו אכלנו את קורבן פסח, אנחנו לקחנו את העבודה זרה של המצרים, שזה היה למעשה התלה עשה, שחטנו את זה, שחטנו את זה,
וצלינו את זה, ואכלנו את זה. אז זכר לזה אנחנו כל שנה, כשיבנה בית המקדש בעזרת השם, צריכים גם לעשות קורבן פסח, ואת הקורבן פסח אנחנו אוכלים רק בסוף הארוחה. זאת אומרת, קודם כל היו אוכלים קורבן חגיגה, וכדי להיסבע, ואז כששבעים, אוכלים למעשה את קורבן פסח. עכשיו, קורבן פסח היה אך ורק צלוי. אסור לאכול אותו מבושל, אך ורק צלי. מה שנקרא, אוף מכובס לא הולך. לא. ממש צלי. אז לכן אנחנו עכשיו ככה, זכר לקורבן חגיגה וזכר לקורבן פסח, אנחנו שמים בקערה שני פריטים. אז הנה, הפריט הראשון, בצד ימין של הקערה למעלה, זה למעשה צלי. צלי, זרוע, זרוע. עכשיו, צלי זה על האש, כאילו. כן, כן, ראוי לקחת אבל זרוע, חתיכת בשר. מהזרוע זה הכי מהודר, ככה לצלוט אותו חתיכה. מכל למשל, סיפר לנו שיש עדות שעושים יותר את הגרון, אבל בסדר. חתיכה קטנה. אבל נשמע, זרוע זה ממש נקרא, זה פולקי. הרבה מנהגים. או אפשר לקחת כנף של... כן, כנפיים של אוף. כנף של אוף, גם אפשר, אבל העיקר לצלוט את זה. צלוי, צלוי. ועם עצמות זה בסדר? עם עצמות? עם עצמות? כן, אין בעיה. עצמות, יש עניין שכתוב בקורבן פסח המקורי, אסור היה לשבור את העצם. אבל רק בשביל לגבי זה. כרגע, תכף נגיד, את זה אסור לאכול בליל הסדר. רגע, רגע, מה זה? את הצלי ששמים כאן בזרוע... אני בהלם. או מתון. אסור לאכול את זה בליל הסדר. מדוע? מדוע? כי עוד בזה זכר לקורבן פסח, וזה צלוי, כתוב שאסור לאכול קודשים מחוץ לבית המקדש. מה עושים עם זה? אז את זה אנחנו אוכלים רק למחרת. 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 בליל הסדר... זה לא באותו יום, רגע, אני אוציא רק את זה. לא, לא, לא עכשיו, הכל בסדר. זה הפריע לו, מה אתם לך? עכשיו, ישנם כאלה, עדות, שנהגו בליל הסדר כן לאכול בשר צלוי, אבל רוב העולם נהג שלא לאכול בשר צלוי. אפילו שהוא לא היה לקערה, כדי שלא היה שודו בנו. בדיוק, בדיוק, בדיוק. וזה רוב העולם נהג. קיצור, צריכים לאכול אוף מכובס שאני לא יודע מה הוא. אבל לא, אבל ניתן למשל לצלוט, ואז אחר כך לבשל את זה ברוטב, אז כבר זה לא נקרא צלי. כמו ששמנו את החיים, כמו שמת את הדפשיל. אבל רק צלוי נהגו שלא בליל הסדר. בוא נעבור לסדר הבא. יפה, אז זה זכר לקורבן פסח, אנחנו לא אוכלים את זה, זה רק בקערה. עכשיו, יש לנו את הביצה. ביצה מבושלת, פשוט. שזה פשוט זכר... אסור ביצה רכה צריך שיהיה מבושלת? אה? ביצה מבושלת, חוץ כן. חוץ מהעניין שיכול להתפוצץ לא. לנו בזמן. מה ביצה רכה? מה אתה תאכל ביצה... זה תוכל... זכר לקורבן חגיגה. ונהגו לאכול את זה, הרבה עדות, יש את זה גם באגדות, אפשר לראות, שבמהלך או הסעודה או מיד אחרי הקידוש, יש שני מנהגים, אוכלים את הביצה ואומרים זכר לקורבן חגיגה, ואז אוכלים את הביצה. אגב, אז למה דווקא ביצה? אם זה זכר לקורבן חגיגה, זה אני הבנתי, כי זה בשר. אגב, למה זרוע? כי גם זה סמל, בזרוע נטוי הקדוש ברוך הוא גאל אותנו, שמריהו כל הכבוד. אבל מה העניין ביצה? הרי הקורבן לא היה ביצה, למה דווקא ביצה? אלא ביצה בארמית זה ביעה. ביעה זה רצון. הקדוש ברוך הוא רצה כל כך לגאול אותנו, לכן גאל אותנו. אז גם זה זכר לרצון של הקדוש ברוך הוא. גם, יפה. דבר נוסף, הביצה מסמלת משהו מוזר. כל המאכלים, ככל שמבשלים אותם, הם מתרככים יותר. הביצה זה הדבר היחידי שככל שאתה מבשל אותו, הוא נהיה יותר קשה. זה בא לסמל, המצרים רצו לענות את עם ישראל, אבל כאשר יענו אותו, כן ירבה, כן ירבה, וכן יפרוץ. וזה סתם כללי על עם ישראל, ידוע שעם ישראל, דווקא מתוך הצרות, עם ישראל מוציא את המיטב שבה... מיטב. אגב, כתוב עוד דבר, רמז, שים לב, אנחנו לצערנו, אין לנו עכשיו בית מקדש, נכון? אנחנו מתאבלים מתי על בית המקדש, באיזה יום? תשעה באב. תשעה באב. לפי הלוח העברי תמיד, תשעה באב יוצא בדיוק באותו יום שיוצא ליל הסדר. באמת? אז השנה תשעה באב יהיה במוצאי שבת? במוצאי שבת, יום ראשון. תמיד בשנה שפסח יוצא באותו יום, זה לא משנה, אז אם ליל הסדר מוצאי שבת, גם ליל תשעה באב, אז זה פשוט גם לרמוז לנו על האבלות, זה מאכל אבלים. נכון, מאכל עגול. כן, וישנם עוד סיבות נוספות שמובאות באגדות השונות. אוקיי. כמובן, אפשר לצפות באתר הידברות וגם לראות. עכשיו, יש לנו פה מתחתיו, זה נקרא כרפס, כן? The celery. הכרפס, אז יש מנהגים. ישנם כאלה, הספרדים,
אוכלים את הסלרי, שזה הכרפס. יש הרבה עדות מאשכנז שאוכלים תפוחי אדמה. מדוע? כי תכף נראה גם במרור, באירופה, בארצות הקרות, לא היה בכלל... נדיר מאוד. נדיר מאוד למצוא ירק בקור. אבל זה הכרפס המקורי, הרב? זה סלרי, כן. זה סלרי, זה הכרפס המקורי. עכשיו, את הכרפס, במהלך ההגדה, משתמשים בו, טובלים אותו במי מלח. זאת אומרת, עוד לפני שמתחילים את ההגדה, כדי לעורר את הילדים, שעושים דברים, כל מיני דברים מעוררים, אנחנו בליל הסדר עושים המון המון פעולות כדי שכל הילדים והילדות החביבים... מה זה? למה זה? מה קרה? עושים דברים מוזרים, כאילו, מה פתאום? מתחילים לאכול, אבל עוד לא אכלנו. נכון, למה עושים במלח? ירק בדרך כלל לא אוכלים לפני הסעודה, אוכלים בסעודה, מה פתאום כבר עכשיו? אז לוקחים את זה, טובלים את זה במי מלח. אגב, למה נוטלים על זה ידיים כי שטפנו ידיים? כן, אז קודם שמעתי שבאמת פה הסברתם, וזה נכון, בעיקרון כל פרי או ירק שטיבולו במשקה, זה נקרא, שנשטף במים, אז אנחנו צריכים ליטול ידיים כדי שהידיים שלנו עסקניות ויש עליהם טומאה. כמו שלפני שאוכלים לחם צריכים ליטול ידיים כדי לטהר את הידיים, אז גם לפני שאוכלים פירות או ירקות שטופים במים. רק אנחנו נוטלים ידיים ללא ברכה, כי ישנה מחלוקת האם צריכים לברך על כך או לא. ספק ברכות, אנחנו לא מברכים, ולכן אנחנו נוטלים ידיים ללא ברכה, אבל על הכרפס... זה הכי מוזר, אתה נוטל ידיים, ויכול לדבר. כל פעם זה כזה, כי אנחנו גילים ישר, כל כך כל החיים. למרות שרצוי לא, רצוי לא לדבר, כן, כי זה שאנחנו לא מברכים זה מספק ברכות. אז לכן רצוי לא לדבר, אלא מענייני הסדר. אבל מברכים על זה, בורא פרי האדמה כמובן. בורא פרי האדמה, אנחנו נברך על זה. כן, עכשיו, למה דווקא כרפס? מה העניין של הכרפס? אז יש בזה גם כמה וכמה רמזים בעניין של הכרפס. כתוב שהכרפס, בני ישראל, המצרים היו מכים אותם, היה יורד להם דם, היה להם פצעים. אם לוקחים את הכרפס, קוטשים אותו, כן. ושמים אותו על הפצע, זה מרפא. כן, זה מרפא, כך כתוב וואו. באחד הספרים. אז לכן זה זכר לזה, להזכיר את זה. הפציעות שקיבלנו מהמצרים. כן. כמו כן, זה גם בא להזכיר לנו את יוסף הצדיק. האחים של יוסף מכרו אותו והתגלגל למצרים, ומזה הרי התחיל כל השיעבוד. אבל למה כרפס? כרפס, אם מחלקים את המילה לשניים, כרפס. קר זה מלשון הבגד שהוא לבש, פס זה פסים. קר, זה סוף המילה של נמכר. קר, נמכר, יוסף נמכר, פסים, פי סמך, זה סוף מילה של נמכר, תחילת מילה של פסים, אז זה קר, פס, וגם בגימטריה, קר פס, סמך זה בגימטריה 60, כנגד ה-60 ריבו של עם ישראל שעבדו בפרך, קר, פס, אז זה גם... פרך, וישנם כמובן עוד סיבות נוספות. עכשיו, יש לנו גם כמובן את החסה, שזה למעשה המרור. עכשיו, ישנם עדות, תביא לי רגע את המרור שלך שמה. האשכנזים, שיהיו בריאים, הם אוכלים... הם לא מכירים, סליחה, חריף. הם אוכלים את החזרת. אם כי אני אגיד לך, היום... אז מזה עושים את החזרת? כן, זה החזרת המקורית. ביידיש אומרים חריין. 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 החריין הוא אדום, כי ממתיקים אותו קצת. ממתיקים אותו עם סלק קצת. אבל יש הרבה מאוד מבני העדה האשכנזית. זה המקורי, יש כאלה שהם ממש... הלבן, הלבן זה עינוי להרגיש את המרירות. להרגיש את המרירות. אבל אנחנו, ברוך השם, יש לנו את המרור, את החסה. ואגב, כתוב להלכה שיש כמה דברים שניתן לקחת את זה כמרור, וחסה זה הכי טוב, כי גם חסה זה מרמז חס השם על עם ישראל. חסה, חסה. כן, חסה, וגם חסה לספרדים, אז אנחנו אוכלים את המרור הזה, כן. עכשיו, שמים פעמיים חסה, מדוע פעמיים? כי משתמשים בליל הסדר פעמיים עם המרור. פעם אחת אוכלים את המרור לבד, ופעם שנייה אנחנו שמים לזה כקורך, מצה ומרור ביחד. אגב, סתם ככה אומרים, מה זאת אומרת, איך הלל מצה ומרור ביחד? הרי מצה זה בא לסמל על החירות, שיצאנו, לא, יצאנו כל כך מהר, לא הספקנו להכין. מרור זה הרי זכר למרירות. אז מלא, לפי חכמים, הוא אומר, תאכל מצה לבד, אחר כך תאכל מרור לבד. אבל הוא אומר, לא, לא, צריך גם את המרור. אבל איך זה... איך זה הולך ביחד? זה מרור, זה תרתי דסתרי, שתי דברים סותרים. אלא אומרים, ידוע שהלל, הלל תיקן את זה. הלל,
הוא הנהיג הנהגה בבית שלו, שאין דבר כזה שבן אדם בא בטענות, אוי, לא טוב לי, מר לי. למה? הוא הנהיג בבית כל מה שקורה, הכל לטובה. והילל מעיד מספר על עצמו שפעם אחד הוא בא לעיר, לשכונה, הוא חזר, הוא לא היה בבית. פתאום הוא שומע צעקות. הוא היה רגוע, אומר, אני בטוח, זה לא מהבית שלי. אז שואלים, איפה הוא ידע? מה, הוא נביא? הוא אומר לו, אני הנהגתי בבית, אף פעם לא מתלוננים, אף פעם לא צועקים. גם אם יש צרה, כל צרה זה רק ישוע. ולכן הוא היה כורך גם את המצה, גם את המרור, כי גם המרור, בסופו של דבר, מסתבר שזה לטובה, כמו שאמרנו. בזכות זה שעם ישראל השתעבדו יותר קשה, עבדו יותר קשה, אז קיצרו להם את הזמן כמעט בחצי. במקום להיות עבדים 400 שנה, היו רק 210 שנים. זה סתם בא לעודד אותנו בחיי היום-יום, שגם אם יש לנו לא פעם בעיה, קצרה, לא כל ילד מקבל כל מה שהוא רוצה, לא תמיד הוא מצליח במה שהוא רוצה, אבל תדעו, הכל לטובה. כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, הכל לטובה. וזה אחרון, אחרון חביב. וכאן יש לנו את החרוסת. החרוסת... את הטיט קצת. כן, זה מזכיר את הטיט. זה מזכיר את הטיט. ומכינים אותה מכל הפירות שבשיר השירים כתוב שעם ישראל נמשל אליהם. כן, כתוב שם על התפוח, על התמר, על... בקיצור, כל הדברים שעם ישראל נמשל אליהם... אגב, הפירות הטובים והמתוקים, כמובן. כן, אנחנו שמים את זה. וגם בזה יש סמל וסימן, זכר לטיט, אבל זה מאוד מתוק, זה טעים. זה בא לומר לנו גם את אותו מסר, שגם בדבר שנראה לכאורה צרות, אבל בזה... מאז יצא מתוק. כן, זה מסמל לנו את הדברים הטובים. ולכן, זה בעיקרון כערת הסדר. אגב, למה זה הסדר, הרב? למה מתחילים הנה, אנחנו רואים עכשיו בקלוז יפה את הצדר. למה מתחילים בסימן כזה, בסימן כזה, או שזה סתם אקראי? האריזל תיקן לנו לסדר את זה בצורה הזאת. ישנם שמסדרים את זה בצורה שונה, אבל זה הצורה האריזל, והוא אומר שזה על פי הקבלה, ספירות, לא ניכנס לזה. יש בזה סודות, יש בזה סודות. אז בעצם, הרב לוי, הצלחת הזאת נשארת שלמה עד סוף הערב, או שחוץ מעצלים מותר לך לדבר? יפה, יפה. אז כתוב, יש עניין של להשאיר תמיד משהו בצלחת עד סוף ליל הסדר. כאילו שישמישה עד סוף הערב. כן, ולכן המנהג הוא בדרך כלל ברוב הבתים, זה דוגמית, חוץ מזה, שמים צלחות מסביב, צלחת מלאה במרור, צלחת מלאה בכל דבר. שלא ניגע מהשולחן. כן, ואז זה הקערה למעשה, היא נשארת כל הזמן. אני יודע שיש עדות התימנים, שמריהו, אתה בטח זוכר אצל סבא וסבתא. אבא שלי, הוא בא מתמן, הוא הלך על החמור, ככה עד שהוא הגיע לארץ ישראל. מצוין, כן. אני אומר לך באמת. אז מה המנהג אצלם? הוא היה לו בית כנסת בתימן, הוא לקח ספר תורה על החמור. ונסע לארץ ישראל. ונסע לארץ ישראל, ובנה בית כנסת פה. כן, כן, כן. וסבא שלו אמר לו, כל השולחן הוא הקערה. אתה יודע איך אנחנו עושים קערה? כל השולחן שמים מסביב חסות. וואי. מסביב קרפס. באמת, באמת? באמת. וצלחת של ביצים גדולה, צלחת של חרוסת. וככה, ויוצא כל השולחן, ומכסים את כל השולחן בבד לבן, אם יום אחד אתם... כל השולחן כולו הוא קרק סדר. כולו ככה. יפה. ואגב, אני רוצה לומר, אני בטוח שבכל בית ובית, יש גם לפעמים מנהגים של כל מיני דברים, לשמר את המנהגים. כי אם אנחנו נבדוק ונברר, נראה שלכל מנהג יש איזה יסוד טוב, וליל הסדר, מה שיפה פה, זה שאנחנו מנחילים מדור לדור, מדור לדור, מדור לדור, את המושגים. גם אתם ילדים, ביום מהימים, זה נשמע לכם רחוק, אתם לא מבינים כמה זה יקרה, תצטרכו לספר את כל הסיפורים הללו, ואת כל המנהגים הללו, כמו שהרב לוי עכשיו סיפר לכם, לילדים שלכם. גם הרב לוי היה פעם ילד, לא תאמין, הוא היה ילד, ושמע את זה מאבא שלו, ואבא מהסבא, והסבא מהסבא, ככה זה כל הדורות, מיציאת מצרים עד היום, זה כל כך חשוב. כן, אז לכן, זה העניין, כמה זה חשוב באמת בליל הסדר, ואני הייתי רוצה גם לפנות לילדים החמודים שלנו, שאתם בעזרת השם, אם יש לכם עוד ככה דברים להחכים אותנו על הסימנים, מה רומזים הסימנים, אולי לפי עדה מסוימת שלכם, לפי העדות. תשלחו לנו, הנה מספר הוואטסאפ, הנה כתובת המייל. אתם גם מקבלים בעצם, הרב לוי, אתה יודע שאני הקראתי שילד אחד עכשיו שלח לנו, או שהרבה ילדים, אבל הקראתי אחד מהם שקיבל עצמו קריאת שמע. כל הכבוד, הנה, הקריאת שמע, אנחנו נשלח לכל מי שמקבל או מקבלת עליו ללא הגרלה, לקרוא קריאת שמע על המיטה כל ערב לפני שהולכים לישון.
תקבלו כזה ברכון של קריאת שמע מיוחד. ועכשיו, הרב לוי, ממש לקראת סיום התוכנית הזאת, יום חמישי בשבוע, אנחנו עשינו לפני דקות בשיר הקודם הגרלה גדולה, ועכשיו הניחו לי את הפתק של הזוכה בצורה הפוכה, לא ראיתי, אני מרים את זה עכשיו ורואה, בדיוק היום דיברנו עליהם. מה, מי זה? הזוכה, הזוכה? מי? הזוכה? מאשדוד. כן. מרחוב הרב רוזובסקי. מי זאת? משפחת חן, שהתחייבה לסיים את כל ספר תהילים, חוץ מספר תהילים רגיל שמקבלת מאיתנו בלי הגרלה, הם מקבלים היום לביתם גם ספר תהילים יקר, מעודר, עם כריכת אור, ואני רוצה להזכיר לכולם שבעזרת השם הרב לוי, שבוע הבא, באחד הימים, אנחנו עם הגרלה הגדולה, אני חושב שיום חמישי, עם הגרלה הגדולה של כל ספרי, או סט ספרי הרב זמיר שליטה, וזו מתנה גדולה מאוד. אז משפחת חן מאשדוד, כל הכבוד. את הפרס הגדול קיבלתם בשבוע ולסיים את כל ספר תהילים, איזה זכויות. אבל גם איתנו קיבלתם ספר מעודר, מגיעים לכם שתי ספרי תהילים. אחד הרגיל הנחמד שאנחנו שולחים לכל אחד שמסיים לקרוא ספרי תהילים, שלחו לנו, שלחו לנו כל מי שראו אותנו. אתם תקבלו על עצמכם בעזרת השם, בלי נדר, לסיים ספר תהילים, קיבלתם. אבל משפחת רוזובסקי כבר, סליחה, משפחת חן מרחוב רוזובסקי, זוכה בספר תהילים מעודר. כריכת אור. אישה, תסתכל. תודה. זה כל המשפחה. נו, ביחד, הם עשו ביחד. תודה רבה לשף חיים בלוך שהכניס אותנו לתוך החג. תודה רבה לשמריהו, שהביא לנו קערה מיוחדת מאוד. הרב לוי, תודה רבה. אנחנו נתראה כאן ביום ראשון. יום ראשון, בעזרת השם, נמשיך. שבוע הבא נדבר ממש על עניינים הנוגעים ליל הסדר. חבר'ה, איזה יפה זה שאתם פתאום, אמא תגיד, רגע, אולי אני שואל את אבא מה לעשות, ואתם תגידו, אני יודע מה נשים. שמעתי את הרב לוי וכמו גדולים, צריכים לעשות ככה וככה וככה. כמו גדולים, זה גאון, איפה הוא למד את זה? למדו אצלנו כמו גדולים. להתראות, שבת שלום. Tiri dai dai dam tiri dai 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 dam hoi yo yo yashreinu tiri dai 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 dam tiri dai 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 dam hoi yo yo yashreinu tiri dai la la lam tiri dai la la lam hoi yo yo yashreinu tiri la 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 lam tiri dai la la lam hoi yo yo Did it a light?
Hi, it's so heilig to be yid. Now, Brother Benny, what are you tying? Why, shy, why, shy, tying, why, shy, tying?